אז כמובן שנמצא איתנו מתי פרידמן שכתב את הספר. מתי עלה מקנדה בגיל 17, שנתיים אחר כך הוא התגייס לצבא ושירת כאמור בלבנון. מאז אחרי השחרור למעשה די מהר הוא הפך לעיתונאי, ובעצם מתי ואני הכרנו לפני 7-8 שנים, כאשר הוא היה כתב ב-AP, אני הייתי כבר, אני חושבת, בגלי צהל, והיינו נפגשים באותן מסיבות עיתונאים, באותם אירועים. ובשנים האחרונות מתי קצת לקח פסק זמן מהאירועים ומהחדשות שרודפות אותנו, ואת אי אפשר בעצם לשבת ולהתרכז במשהו אחד שאתה עוסק בחדשות, ולקח פסק זמן לכתוב את הספר הזה. העובדה שהוא אזרח קנדי ויש לו גם דרכון קנדי אפשרה לו בעצם לחזור ללבנון וגם לדרום לבנון וגם למקום שבו היה המוצב, ובטח הוא יספר לנו על זה במהלך הערב. וכמובן נמצא איתנו גם עמוס הראל, הפרשן הצבאי של עיתון הארץ, זוכה פרס סוקולוב לשנת 2015, שגם כתב 3 ספרים, אחד מהם על מלחמת לבנון השנייה, אז זה כמובן מתקשר לנושא שלנו היום. ישראל החזיקה כוחות בדרום לבנון 18 שנה, 15 שנה מתוכן במתכונת של רצועת הביטחון, מ-85 ועד 2000. התנהלה שם לחימה יומיומית, נהרגו שם 20-30 חיילים בממוצע בשנה, ו-15 השנים האלה לא זכו לשום שם, לשום טייטל, לשום אות של מלחמה, מה שכמובן מעלה את השאלה האם היינו צריכים לשבת שם כל כך הרבה זמן. אתה הגעת בגיל 19 וקצת למוצב בפעם הראשונה, איך הרגשת מתי? אני חושב שכשהגעתי למוצב בפעם הראשונה אני ניסיתי מאוד להקרין שאני מגיע כל הזמן למקומות מהסוג הזה, שזה זה משהו מאוד צפוי, גבעה באמצע לבנון, גבעה מכוסה בבטון, כמובן שזה היה מאוד מוזר, והמוזרות של המקום הזה רק גוברת עם השנים, שאני חושב על זה עוד, זה נראה לי עוד יותר מוזר. ההר הזה היה צפונית לבופור, דבר במצב מאוד חודר, בעצם בקו מוצבים האחרון לפני לבנון פרופר, הוא ישב מול עיר שיעית שקוראים לה נבטיה, והמוצב היה מין בונקר כזה על הר, עם 60-70 חיילים, והמציאות שם הייתה די הזויה, אם להשתמש במילה שהיא אולי קצת לעוסה כבר, אבל אין מילה אחרת לתאר. והמוזרות הזאת, אולי זאת התחושה הכי עמוקה שאני שאלתי עליה. זה בטח עוד יותר מוזר למישהו שבא מקנדה, רק שנה לפני זה היית בטורונטו, ופתאום להגיע להר הזה, לכלום הזה באמצע לבנון? כן, יש הבדל בין מוצב דלת לפרוור המנומס והמנומנם שאני גדלתי בו בטורונטו. אני חושב בדיעבד שזאת הסיבה אולי העיקרית שאני המשכתי להתעסק עם זה, אחרי שכולם כבר עברו הלאה, זה אישי, לכולם זה היה מוזר ולכולם זה היה קיצוני, אבל לי זה היה עוד יותר. ואם אני מנסה לחשוב למה ב-2017 אני עדיין חושב על המקום הזה ומנסה להבין מה זה היה ומה עשינו שם ואיך קרו לנו כל הדברים שקרו, אז לדעתי זה בגלל שהפער בשבילי היה הרבה יותר גדול מהפער של רוב החבר'ה שהגיעו איתי מכפר סבא או ירושלים. ואולי גם הם חיו עם זה מהילדות, את זה שיש רצועת ביטחון ושצריך להיות שם ומתישהו הם יגיעו לשם. כן, אני חושב שזה היה פרק צפוי בשביל ילד ישראלי, אתה מסיים תיכון, אתה עושה דברים מוזרים, ואז אתה חוזר, וזה מה שאבא שלך עשה, וזה מה שהדוד שלך עשה, וזה לא ככה, בשביל ילד קנדי זה לא משהו שאמור לקרות לך אחרי התיכון, אז לי זה בלט יותר וגם נשאר יותר זמן. אתה כותב שם בספר שאתם כחיילים לא הבנתם מה המשמעות האסטרטגית של מוצב דלת. לא הצלחתם להבין למה דווקא על ההר הזה החליטו לעשות מוצב, מה הוא כל כך חשוב, מה חשובה הגבעה הזאת. רציתי לשאול אותך, עמוס, מנקודת מבט אסטרטגית, איך נבנו המוצבים בדרום לבנון? מי החליט ולמה? מתי עצמו כותב שהוא ניסה, בספר שהוא אגב, מי שעוד לא הספיק מאוד מאוד מומלץ בעיניי לקרוא, שהוא ניסה לחפש אחורנית והתברר שלא בדיוק יודעים למה על הגבעה הזאת ואיך ממש התחיל כאיזה כמה אוהלים שפלוגת הנדסה בנתה אי שם בימי מלחמת לבנון הראשונה. ההיסטוריה של אזור הביטחון היא היסטוריה של אלתורים. הייתה
מה שכונה אז מלחמת שלום הגליל, מלחמת לבנון הראשונה, אחרי הנסיגות לאוואלי, בסוף נסיגה לקו הליטני, והייתה אותה שורת מוצבים קדמית שנבחרה בעיקר מסיבות טופוגרפיות. ההנחה הייתה שהאויב נמצא אי שם מצפון לליטני, ושהמוצבים מאיישים את הקו הזה. המוצבים באמת היותר קשים היו דלת, בופור במידת מה, למרות שהמיתוס סביב הבופור נבנה גם דרך הסרט, ריחן, סוג'וד ואחרים. אבל הייתה פה, אני חושב, במידה רבה אילתור על גבי אילתור, מפת תלעים כזאת, שהורכבה משנה לשנה בהתאם לנסיבות, שאיש לא חשב בהתחלה שישארו עד שנת 2000 ושיצאו משם בנסיבות כאלה ואחרות. היה פה גם מערכת של איזונים מול צדל, היה לנו שותף, שמוזכר בספר של מתי פה ושם, אבל בעצם הייתה מיליציה מקומית, נוצרית ברובה, דרום לבנונית, שלחמה פחות או יותר שכם אל שכם עם צהל מסיבותיה. הייתה מערכת מאוד מורכבת, שבה בנסיבות מסוימות שלחו את צדל קדימה, לדברים שנחשבו אולי קשים ומורכבים, מסוכנים מדי, לא לחייל ישראלי כמו לתגובה של העורף. הנהלים של צדל היו אחרים. יחידת סילוק הפצצות של צדל עבדה אחרת לגמרי מיחידת סילוק הפצצות הצהלית. שיירות של צדל עבדו אחרת. ומצד שני, המוטיבציה של צדל הייתה שונה, ולכן לא פעם חיילי צהל מצאו את עצמם מחפים על צדל, בעיקר לקראת הנסיגה בשנת 2000, מחפים על מוצבים שכבר צדל כבר לא יכול היה להחזיק, וההנחה הייתה שצהל יוכל. אבל בסוף כשמסתכלים על כל התקופה הזאת, ולא סתם בהתחלה אמרת, מלחמה, יש ביטוי שצ'יקו תמיר טבע, מלחמה ללא אות. זה בדיוק העניין, זו תקופה ארוכה, 18 שנה, תקופה באמת מאוד מאוד משפיעה, נדבר על זה אחר כך, מעצבת מאוד את התודעה הישראלית בהיבטי ביטחון, בוודאי כל מה שקורה בצפון, ובעצם היא אלתור אחד גדול, שכבה על גבי שכבה על גבי שכבה. הקטעים שמעתי מתאר בספר, שבעצם כבר בשלהי התקופה, 98-99, שם ממש אפשר לראות את זה, גם אני התחלתי אז להיות כתב צבאי, הגעתי לשם, אני מניח שאחת לחודש, אחת לחודשיים, נתנו לנו להיכנס. אפשר היה ממש לראות איך מצד אחד בונים שכבות על גבי שכבות של מוצבים, מלט ובטון, מפעל בטון ענק. חומות של תקווה. חומות של תקווה קראו לזה בצורה די אירונית. ומצד שני כבר באותה עת מתנהלת שיחה בכלל דיון מאוד עמוק על האם צריך לצאת משם. אולי זה החלק מהעניין ש... שכמה שפחות אנשים יהרגו כשהם כבר יודעים שעוד שנה מתפנים. מתי, אתה מזכיר בספר אירוע מכונן לדעתך, אירוע שחיילי חיזבאללה מגיעים אל המוצב ומצליחים לתקוע דגל במוצב ולצלם אותו. הסרטון הזה אחר כך מופץ כמובן במהדורות החדשות. חיזבאללה לוקח מצלמה, החייל של חיזבאללה מצלם את זה, וזה מופץ כמובן באינטרנט, מהדורות החדשות בארץ משדרות את זה במהדורות הערב, והסיפור הזה הופך לאירוע מכונן. בואו ננסה לראות את הקטע.
לראות קודם כל שאנשי חיזבאללה נראים בעצם לוחמים לכל דבר, עם כסדות, הם כבר לא איזה כנופיה, לפחות לא בסרטון הזה. בארץ הסיפור הזה, בעקבות הסרטון, נתפס כמפלה, תבוסה, כישלון. יש קטע בספר על שני חיילים מהפלוגה שיורדים מלבנון אחרי האירוע, הם עומדים בצומת ועוצרים טרמפים, מכונית נעצרת והנהג מביט בהם ואומר להם, אתם הפחדנים, הלעג להם. אחד החיילים רחן לעברו מבעד החלון והיכה בפניו באגרופו, אבל התחושה של החיילים שירדו מדלת באותו סוף שבוע הייתה מאוד מאוד קשה, ובסך הכל מה היה פה? הרי הם לא כבשו, אנשי החיזבאללה לא כבשו את המוצא, והם הגיעו עם מצלמה ועם דגל, תקעו דגל, וכבר זה הפך לאיזו תבוסה צורבת כזאת. בעצם התמונה פה, הגענו לעידן המודרני במלחמות, התמונה קובעת את המציאות, תמונת ניצחון הזאת של חיזבאללה בעצם הפכה לסמל. כן, אני חושב שהאירוע הזה הוא אירוע קריטי, ואני חושב שהאירוע הזה בעצם מייצג את הלידה של מלחמה מסוג חדש. באופן אירוני, בדיוק באותו שבוע, רבין נמצא בקזבלנקה. יש פסגת שלום בקזבלנקה, יש כותרת במעריב, בנק במקום טנק. זה ממש השיא של האופוריה סביב תהליך השלום. צריך לקרוא את העיתונים של אז כדי להאמין. כיום זה נראה בלתי נתפס, אבל ממש באותו סוף שבוע זה קורה. דיברו אז על מזרח תיכון חדש, והיו מפות בעיתונים שהראו את הכבישים החדשים, שיחברו את תל אביב לדמשק. זה ממש התקופה הזאת. בעצם, לדעתי, המזרח התיכון החדש האמיתי נולד בקליפ הזה, פחות או יותר. מה קורה בקליפ הזה? חיזבאללה תוקף את מוצב דלת, הם מגיעים לסוללות המוצב, הם תוקעים דגל במוצב, ויש לוחם אחד של חיזבאללה, שהוא הלוחם הכי חשוב בכוח, שאין לו נשק, יש לו מצלמת וידאו. והיום זה נראה שכיח, כן? היום דקירות מצולמות שרצות בסמארטפון, והסרטים המופקים של דאש, ואנחנו רגילים לזה, אנחנו חיים בתוך המלחמה התודעתית הזאת, אבל אז זה לא היה. ואז אתה רואה שצד אחד התקדם ל-121, והצד השני, אנחנו עוד לא שם, אז הצבא אמר, לא קרה שום דבר. בעצם הייתה התקפה על מוצב, נהרג חייל אגב, אלמוג קליין, זיכרונו לברכה, אבל שום דבר לא השתנה בהיערכות של הצבא בדרום לבנון, לא קרה שום דבר במונחים צבאיים. הם לא כבשו את המוצב. לא כבשו את המוצב, הם תקעו את הדגל הזה וברחו. אבל זה לא משנה. הם הבינו שזה לא משנה. הם לא צריכים לכבוש את המוצב. אם הדבר הזה היה קורה, נגיד, באיוו ג'ימה, יש את הצילום המפורסם של המרינס באיוו ג'ימה, שהם תוקעים את הדגל של ארצות הברית על ההר, אם המרינס היו נוהגים כמו חיזבאללה, הם בכלל לא היו תורכים לכבוש את האי הזה, לא צריך לכבוש את האי הזה. צריך להפיק צילום של תקיעת דגל. ואז אתה משדר אותו, ואתה פוגע מורלית באויב, ואתה נותן רוח גבית לתומכים שלך. וזה מה שהם עשו פה, בדעתי, בתבונה רבה. לקח לנו שנים להדביק אותם, יכול להיות שעוד לא הדבקנו אותם. הם בעצם מתחילים פה לנצח אותנו עם סיפור, ולא על שדה הקרב. וזה לוקח אותנו למחוזות פילוסופיים ולא צבאיים, אבל דעתי אנחנו עמוק בזירה הזאת היום, ב-2017. אז באמת רציתי לשאול אותך, עמוס, איך העניין הזה של תמונה ושל מצלמה בשדה הקרב מעצבת את שדה הקרב המודרני, ובכלל את המלחמות שלנו מאז, מהאירוע הזה ב-94 ועד היום? תראה, אני לא חושב שהם ניצחו אותנו בשום שלב ברצועת הביטחון, אבל באמת בקרב הזה על הנרטיב, הם הצליחו להסביר את עצמם טוב יותר מאיתנו, והם תפסו את הסמליות בשלב מוקדם. אני עוד אפילו לא הייתי כתב צבאי, הייתי מה שנקרא ראש דסק לילה, עורך לילה ראשי בארץ באותו זמן, ואני זוכר את התמונות מגיעות, את ההתלבטות, מה עושים איתם בדיוק. זה היו סרטי וידאו, היה קשה להפוך אותם לתמונות סטילס שנכנסות לעיתון, אבל הסמליות מאוד מאוד ברורה, הדגל הזה שמונח על הסוללה החיצונית בכלל, נכון? הם לא מגיעים לתוך המוצב. אבל חיזבאללה ידע לשחק על העניין הזה לאורך כל התקופה, וצהל הרושם היה, צהל דיבר על זה המון. היחידה דובר צהל כמובן, והיו דיבורים על הקרב על התודעה, צהל היה צעד או שניים לאחור, כשצריך להודות, קל יותר לצד שהוא כביכול ארגון הגרילה, מנהל איזושהי מלחמת שחרור לטעמו, לנקור את הנרטיב הזה של החלש, דוד מול גוליאת וכו'. זה קל יותר באמת לשווק אותו. אבל הפיקסציה הישראלית הזאת על דימויים ותמונות, נשארה גם בהמשך. סיכרתי את הנסיגה מלבנון. מאז ועד היום, כל מלחמה שיוצאים מחפשים את תמונת הניצחון. אז אני אקח אותך מאוד במהירות דרך התחנות, אבל בשנת 2000, היציאה מלבנון, ראיתי
אני כבר לא זוכר אם זה היה בערוץ 10 או 2, אבל אחת הכתבות שליוו עכשיו, אין את 20 שנה לאסון המסוקים ואין את הספר של מתי, הראו תמונות של חיילים יוצאים, חיילי גולני יוצאים משער עגל ליד מטולה. הייתי שם, אני זוכר את איך מארגנים את הצלמים לתפוס את המראה של החיילים. נכון, ואחר כך, ב-2006 לעומת זאת, זה כבר מקבל... עשו גם כמה טייקים, סגרו אותו כמה פעמים. בני גנץ, אגב, אז מפקד יחידת הקישור ללבנון, ו10 שנים אחר כך גם רמטכ"ל, הוא האיש שעומד שם, והתפרסמה קריקטורה בארץ למחרת של עמוס בידרמן, שרואים את הקצין סוגר את השער עם מפתח, ומניח את המפתח מתחת לאבן, שיהיה לפעם הבאה, זה ב-2000. אבל מה שצריך בכל זאת להזכיר זה את 2006, לבנון השנייה, שהיא שיא האובססיה שלנו עם הסיפור הזה, כי שם חיפשו כל הזמן בימוי ניצחון, דימוי ניצחון, תמונת ניצחון, כולל אירועים מוזרים, כמו הקרב השני על בינצ'בל, שבו מקבלים הנחיות בין השאר פלוגת מילואים, להניף דגל באזור שבו הייתה מפקדת החטיבה הישנה של צה"ל. אז זה הוצג קצת בצורה מופרזת בתקשורת, כי לא נהרגו חיילים על הדגל. אבל עדיין, זה לקח אותנו מאוד למחוזות שבעצם נוחים יותר לחיזבאללה, ושלדעתי הקשו על ההבנה מה באמת צריך להשיג במלחמה כמו במלחמת לבנון השנייה. ובאמת גם במלחמת לבנון השנייה וגם בעזה, בעימותים, אין כל כך תמונות ניצחון, ואז תמונות הניצחון הופכות להיות ההרס, ההרס בדחיית בבירות, וההרס של הבתים בעזה, זה משרת אותנו תמונת הניצחון הזאת, בטח בזירה הבינלאומית. זה הולך לשני הכיוונים. מול הקהל הביתי שמחפש באמת, מסתכן ומקריב וסופג רקטות במשך ימים ושבועות, ושולח את בניו להסתכן בלחימה, אני מניח שיש אנשים שאומרים, אוקיי, הכנסנו להם. מה זה עושה בזירה הבינלאומית? האם זה לא מוליד את דוח גולדסטון הבא? האם זה לא מסבך אותנו? זה עסק מורכב, אבל קשה מאוד מאוד לקבל פה תמונת ניצחון. וגם אותה דחיה שאת מזכירה, הרובע הדרומי, השיעי של ביירות, זה נולד כאילוץ. לא ניצחנו ב-2006, חוששים שיהיה סיבוב נוסף, צריך להרתיע את חיזבאללה מסיבוב נוסף, ואז הרמטכ"ל היום, גדי אייזנקוט, אז אלוף פיקוד הצפון, צץ עם דוקטרינת הדחיה, שבעצם אומרת, אוי ואבוי לכם, תנסו אותנו שוב, ההרס יהיה כזה שלא תתאוששו ממנו גם 20 ו-30 שנה. זה גם בעצם מילוץ בינלאומי, אולמרט רוצה להפציץ את התשתיות בלבנון, קונדוליסה רייס אומרת לו שלא תעז, ובעצם הולכים על להפציץ את היום, הרוב של חיזבאללה. אני כתבתי על זה רק בסוף השבוע האחרון, הוויכוח הזה עדיין מתנהל, זאת אומרת, מה עושים, נניח שנכפת עלינו מלחמה נוספת בלבנון או בעזה, הרי בעצם הדילמות הן אותן דילמות של 2006, זה שוב יהיה הרבה יותר, האיום גדול יותר, אבל יותר רקטות מכוונות לעורף. אבל שוב, עד כמה אתה נכנס, לאיזה עומק, איזה הרס אתה משאיר, איזה מטרות אתה בוחר, האם אתה בוחר את מטרות התשתית של מדינת לבנון ומסתכן בשוואה עולמית, או שאתה בוחר רק את מטרות חיזבאללה, לכמה זמן אתה משליט שקט בהמשך, בהתאם לנזק שאתה גורם, האם זה מספיק. אלה דילמות שעדיין מלוות את הצבא לאורך כל התקופה וגם את ההנהגה המדינית. אני חושב שאחת הסיבות שישראל נזהרת מלהיכנס למערכות נוספות, הן הזיכרונות האלה שיושבים כל הזמן בראש, והבנה שדברים לא בדיוק מתנהלים פה כמו שאתה רוצה. גם אם יש לך תוכנית מושלמת ובדרך כלל אין, בינה לבין ביצוע המרחק הוא גדול. אני חושב שגם פה רואים בסוגיה הזאת ששני הצדדים פה משחקים משחקים אחרים. זאת אומרת, מה חיזבאללה מנסה להשיג? מלחמת נצח, פחות או יותר, והם אומרים את זה במפורש, יש ספר של סגן מזכ"ל חיזבאללה שהוא מסביר מה שהמשחק שם. אם אתה רוצה מלחמה, אם בעצם זה מטרה ולא אמצעי, אז זה טוב. המשחק שלנו הוא אחר, אנחנו רוצים מדינה עם קופות חולים ובתי ספר וכבישים, והניצחון שלנו בעצם זה תל אביב, זה ראשון לציון, וקשה להראות את זה, קשה להכניס את כל זה לקליפ של שתי דקות, את הרעיון שלהם אפשר, ולכן זו מלחמה שאנחנו נפסיד בה. אז באמת בהקשר הזה רציתי לקחת אתכם לתמונה אחרת שעיצבה תודעה, וזו התמונה לאחר אסון הנגמש בעזה, אולי אפילו נצליח לראות אותה כאן על המסך. בעצם דובר צה"ל בא ואומר, בואו נכניס צלמים שיצלמו את החיילים מחפשים את חלקי חבריהם שנהרגו. רצו לשדר שם איזה אחוות לוחמים, אבל אני חושבת שבתודעה הציבורית זה נתפסה כתמונה מאוד מאוד קשה, כמעט תמונת תבוסה. אז שוב, נורא נורא קשה לצפות, גם אנשי מקצוע טובים מאיתנו, אנשים שהמיומנות שלהם היא קביעת דימויים ושיווקם לקהל רחב, נורא קשה לדעת איך דברים כאלה התפרשו. יש תוכנית יפה בערב, בבוקר בעיתון זה כבר נראה אחרת, והצרכן
שאוסף את זה מהמקולת או מפתח ביתו, מגיב אולי אחרת ממה שתכננו המומחים לספין בערב הקודם. הסיפור הזה שאת מספרת, אגב, מזכיר מאוד את לבנון, כי זה קורה בעזה, אם אני לא טועה, במאי 2004, כבר יש החלטה של אריאל שרון כראש ממשלה לסגת, ההתנתקות מתבצעת אמנם שנה אחר כך, באוגוסט 2005, אבל כבר יש את אותו סוג של שיח, אף אחד לא רוצה להיות ההרוג האחרון בעזה, יש מחלוקת ציבורית, כמו שליוותה את ימי לבנון, ואז יש שני אירועים קשים, שני אסונות נגמשים בתוך יומיים, קודם של גבעתי, ואחר כך שפלוגת המנהרות של אוגדת עזה, זה היה נגמש ההוא שמתפוצץ ברפיח בציר פילדלפי, וצריך איכשהו לאסוף את שרידי הגופות, ומישהו חושב שזה רעיון טוב להכניס את התקשורת, שתצלם ותראה את אחוות הלוחמים, אבל הרבה מאוד אנשים אומרים, רגע, בשביל זה הם מסתכנים עכשיו, זאת אומרת, האם אנחנו מסכנים, אגב, נהרגו עוד חיילים, באותו מבצע, לאיתור חלקי הגופות של חמשת לוחמי הנגמש, נהרגו עוד שניים או שלושה לוחמים, בתוך כדי ההבטחה של המבצע הזה בימים הבאים. זה מין אסון שגורר אסון, זה לא אסונות, צריך גם להעמיד את זה בפרופורציה, זה לחימה וזה מחיר, אבל יש פה איזה מין מעגל אכזרי, שבו אתה נע מברירת גרועה אחת לדילמה גרועה אחרת, והחלטות שלך לפעמים מדרדרות אותך קצת במדרון. אני חושבת גם שהאירוע הזה נצרב מאוד בתודעה הציבורית, למרות שוודאי היו עוד אירועים דומים, עוד נגמשים שעלו על מוקש, אבל האירוע הזה נצרב מאוד בתודעה הציבורית בגלל התמונה. כן, כי התמונות האלה מגדירות בסוף מה אנחנו זוכרים. למתי, לי, לך, יש לנו את החוויות האישיות שלנו, למתי יש גם חוויות צבאיות בהקשרים האלה שאתה זוכר, היום שבו נכנסתי לבופור, היום שבו הייתי בדלת, מה שחוויתי. צרכן שרואה את זה בבית ומוצף היום בדימויים, הרי תחשבי מה קורה בקצב של החודש האחרון רק עם טראמפ, שכל בוקר כותרת חדשה. סייקל חדשות שלם ציוץ חדש. מתרחק. אבל מה אתה זוכר בסוף? את זוכרת תמונות וחוויות, את זוכרת את המטוסים נכנסים במגדלי התאומים, את זוכרת את המראות הנוראים שפיגועי האוטובוסים אצלנו, את זוכרת קטיושות על צפת, זה סוג הדברים שנחרטים בסוף בזיכרון. ב-97 מתרחש עוד אירוע מכונן מבחינת לבנון ורצועת הביטחון, אסון המסוקים. אני חושבת שזה גם אולי תחילת הקץ מבחינת הציבור, כמה שהציבור מסוגל לשאת כל כך הרבה עבדות באירוע אחד. גם אסון השייטת מתרחש באותה שנה לדעתי, וזה מתחיל לצאת, מתחילה להיווצר איזושהי תנועה, ארבע אמהות, לחץ שמנסה לייצר לחץ על הפוליטיקאים לצאת מלבנון. בהתחלה קוראים להן בוגדות, כל מיני כינויים אפילו יותר מעליבים, אבל לאט לאט אחרי שנתיים התנועה הזאת תופסת תאוצה, בין השאר גם בגלל אהוד ברק, הוא משתמש בזה לקמפיין הפוליטי שלו. רוצה להוסיף, עמוס? כן, בסוף זו תנועה שצומחת, היא מאוד מאוד סמלית כמובן, גם השם התנכי, ארבע אמהות, אבל אלה אמהות, מתי בוודאי ירחיב, כי הוא גם פגש אותן ודיבר איתן לצורך הספר, אבל זה בא מצורך מאוד מאוד בסיסי, אמהות של חיילים, רובן לדעתי חברות קיבוצים בהתחלה, שאפילו תושבי משפחות שמתגוררות בצפון, שהבנים שלהם, הרי בסוף מי נשא בנטל הזה? כמה אלפי חיילים וכמה אלפי משפחות, זה היו סבבים כאלה. היחידה של הנחל התחלפה עם היחידה של גבעתי, וכל אחת מהם עשתה בערך חצי שנה בדלעת. בסוף מעט מאוד אנשים חיו את הדבר הזה, אבל חיו את זה קשה ולא הבינו את הטעם. והם מתחילים להזיז את המטוטלת הציבורית הזאת, שאנחנו יודעים שהיא מושפעת מאוד בקלות מאירועים ומדימויים ומתחושות של אבל לאומיות, ובדיוק האירועים שהזכרת. הראשון הוא אסון המסוקים, היה את אסון השייטת בספטמבר, באותו שבוע, באותו חודש, אסון בסלוקי, השריפה בסלוקי, וב-99 המסמר האחרון, סליחה על הביטוי, אותו אירוע שבו ארז גרשטיין, פברואר 99, שבו ארז גרשטיין מפקד יחידת הקישור ללבנון, ואולי לוחם אגדי, באמת הקצין הכי מפורסם בצהל באותה תקופה, הלוחם הנועז של דורו, נהרג מזירת מטענים של חיזבאללה, נהרג איתו אגב גם עיתונאי אילן רואה, כתב כל ישראל, עמיתנו, והאירוע הזה באמת מכניס כבר, הסדרה הזאת של ארבעה אירועים מזיזה את סקרי דעת הקהל, אהוד ברק מחפש זיז להתעלות בו במערכת הבחירות, שהיא בחירות ישירות לראשות ממשלה מול ביבי נתניהו. ואני לא זוכר, צריך לחזור לספרים גם שלי, אם זה באותו ערב או למחרת, הוא מופיע בטלוויזיה, אחת מתוכניות האירוח, משאל או שילון, ואומר שם שאם הוא יתמנה, אם הוא ינצח בבחירות, שנה מיום הקמת ממשלתו, הוא יוציא את צהל מלבנון, בין אם בהסכם ובין אם חד צדדית. מיד התגובה בסקרים,
הוא מנצח את הבחירות בהפרש גדול, וזו הבטחת הבחירות היחידה שהוא קיים, אז כנה במסדרון בנהריה, בבית חולים, עוד מחכה שם, במסדרון. אבל את צהל הוא הוציא. מתי, אתה חקרת באמת העניין הזה של ארבע אמהות בניתוח שלך בדיעבד, מה היה הסוד שלהן? התקשורת חיבקה אותן, זה מה שגרם להם להפוך, אתה יודע, לסחוף את כולן, את כולם אחריהם? גם היה חיבוק תקשורתי, והן אומרות את זה בעצמן. אחת אמרה לי שהיו מעט מאוד פעילות בארבע אמהות, אני זוכר את זה כתנועה מסיבית. הייתי בלבנון באותה תקופה, אז לא ראיתי את ההפגנות. היא אמרה שהיו בהפגנה הכי גדולה שלה, אם אני זוכר נכון, היא אמרה שהיו כ-300 אנשים. פשוט הצלמים היו עושים מסגור לתמונה, שלא רואים את כל הרווחים בכיכר רבין, רואים רק את האנשים וזה נראה כמו מסות. ושיבצו אותם בעמודים הראשונים, עם כותרות ראשיות. כן, הסיפור שלהם היה מאוד חזק. זה האימהות, חלק אימהות שקולות. הסיפור שלהם היה מאוד רגשי, הוא לחץ על כפתור רגשי מאוד עמוק. שלי יחימוביץ' שתרמחה בהם, אז כן, היא באופן הייתה... מעניין, זה היה עיתונאיות. מגישה בכל ישראל, כן, נכון. שלי וכרמלה. כן, שתיהן הותקפו נכון. על כך. היה שם כוח נשי חזק מאוד. אני חושב שהסוד העיקרי שלהם היה שהם צדקו. אבל... זאת אומרת, הם עלו על סתירה, ש... או כמה סתירות, שלא דנו בהם עד אז. זאת אומרת, כל עוד יש טפטוף של הרוגים בלבנון, אז אתה יכול להתעלם מזה. משפחה שקולה פה, משפחה שקולה שם, יש פתאום 73 משפחות. ואי אפשר להתעלם מזה. למה החיילים האלה טסים במסוקים? כי נורא מסוכן בכבישים, יש מטענים בכבישים. למה הם נוסעים בכבישים? כי הם צריכים להגיע לשורה של מוצבים בתוך לבנון. למה הם נוסעים למוצבים בתוך לבנון? שאלה טובה. זאת אומרת, שנים לא דנו בזה בכלל בממשלה. למעשה מעולם לא הייתה החלטה להקים את רצועת הביטחון. זה משהו שפשוט קרה, כמו שעמוס אמר, טלאי על טלאי. והם שמו זרקור על הדבר הזה. ובתוך האווירה של שנות ה-90, שהייתה אווירה של נסיגות יביאו שלום, זה היה חלק מזיידגייסט יותר רחב, זה היה נשמע הגיוני. המלחמה בעצם, השהייה שלנו בלבנון בעצם לא חוסכת חיים, היא עולה לנו בחיים, ואם החיילים לא יהיו שם, הם לא ימותו, והמלחמה תסתיים. באופן כללי, אני חושב שהם צדקו ברמה הטקטית. זאת אומרת, לא היינו צריכים לשבת בתוך לבנון בסוף התקופה, זה כבר לא היה, ההיגיון כבר עזל בסיפור הזה. החשיבה שאם נצא המלחמה תסתיים, זה כבר אי ההבנה המרכזית של שנות ה-90, זה הטעות של שנות ה-90. זה מתחבר לאוסלו ודברים אחרים, אבל עוד בענייני לבנון, שתי הערות, האחת, אותו מעגל שמתי מתאר, וצריך, הוא מאיר גם בספר, בעצם יוצאים מלבנון לא בגלל חיזבאללה, יוצאים מלבנון בגלל איזשהו כשל של חיל האוויר שמביא להתנגשות של שני מסוקים ולאסון המוני שפתאום הציבור לא יכול להקל. אבל קורים עוד דברים, הרי יש שם אירועים בלבנון, נורית אש על מוצב דלעת או מוצב הבופור, כשחיזבאללה יורד, צהל מגיב באופן טבעי לעבר מקורות הירי ופוגע לא פעם בטעות באזרחים לבנונים. חיזבאללה יורה בחזרה והירי פוגע באזרחינו בקריית שמונה או במטולה. ואז השאלה היא, רגע, חיילים אמורים להגן על האזרחים, אבל בפועל האזרחים סופגים בגלל שהתחילו בלירות על החיילים. אז מכנסים את ועדת אינוויזה, ונציג האום נוזף בצדים, וכאן פחות או יותר הסיפור נגמר. אבל זה כל פעם מעגל שחוזר לעצמו, ואף אחד בעצם לא יודע להגיד למה הוא התחיל. ההערה השנייה שצריך להגיד בהקשר הזה הוא, שהתפיסה של המפקדים בשטח, לא החייל הסמל צוות מהפלחן או הפלנת של הנחל בדלת, אלא המגד והמחת, היא אחרת, כי הם גם חווים, בעיקר נגיד מ-96-97 ואילך, דווקא תקופה של הצלחות טקטיות. הצבא לומד להתמודד יותר טוב עם לבנון, מקימים את יחידת אגוז, תופסים את חיזבאללה כאויב שהוא גרילה ולא רק ארגון טרור, מתחילים לאמן את הכוחות בהתאם, ויש הישגים. אבל התסכול הוא שאת אותם הישגים, הורגים פה אנשי חיזבאללה במערב, או שם, הישגים הטקטיים האלה לא מצטרפים לאיזשהו הישג אסטרטגי שאפשר להציג ציבורית, ובוודאי לא משהו שאפשר לשווק אותו. ומצד שני, לאור האבדות, זה הולך ונשחק, הולכת ונשחקת התמיכה הציבורית. האירוע האחרון שאני רוצה להזכיר בהקשר הזה הוא אותו ארז גרשטיין, פחות משנה לפני מותו, אנחנו ככתבים צבאיים, יום ביקור בדרום לבנון, ואני זוכר שהיינו על גג המוצב בריחן, גג חדר האוכל לדעתי, הוא עולה להתראיין, והוא מתעקש, ארז
זה הטיפוס שארז היה, הוא מתעקש מול המצלמות להגיד שלדעתו ארבע אמהות מסכנות אותו ואת חייליו בלבנון. ויושב שם קצין של דובר צהל, אופר לפלר, ואומר לו, אתה אומר את זה, מצעידים את שנינו בשמאל ימין לרמטכ"ל מחר. הוא אומר לו, אל תדאג אחי, אני עוד אהיה אלוף ואתה תהיה סגן אלוף, ואומר את זה בכל זאת. וכמובן שזה מעורר סערה גדולה, וזאת ההתקפה הראשונה, אחריה באות התקפות אחרות, ארבע סמרטוטות וכולי, אבל הראשון שבעוצמה רבה נכנס בתופעה הזאת של ארבע אמהות, הוא דווקא ארז גרשטיין, שכמה חודשים אחר כך נהרג. עוד דבר שבעצם ארבע אמהות טבעו עוד מטבע לשון, זה הם הפכו את החיילים לילדים, הילדים של כולנו. אנחנו רואים את זה עד היום גם עם גלעד שליט, הילד של כולנו, גם עם אלאור עזריה, אבל איך ההתייחסות הזאת שהחלה אז ב-97-99, ההתייחסות הזאת לחיילים כילדים, איך היא בעצם משפיעה על כושר ההרתעה של ישראל, איך היא משפיעה על המלחמות העתידיות שלנו, איך היא משפיעה על החשיבה של הרמטכ"לים, זה הרי הכל כרוך בזה. כן, אני חושב שזה שינוי תפיסתי עצום שקרה בלי ששמנו לב. והיום יש דיון סביב הפרשות שהזכרת, שמבינים שהרבה אנשים בארץ חושבים שזה התפקיד של המדינה להגן על החיילים. אי אפשר ככה לקיים צבא, אי אפשר להגן על עצמנו אם אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להגן על החיילים. זה הפוך. כשארבע אמהות התחילו עם זה, אני חושב שהם פשוט הבינו שזה עובד. דיברתי עם אורנה שמעוני, שהיא אחראית על הרבה מהסיסמאות הקליטות של ארבע אמהות, והיא אמרה שהיא הבינה שזה יותר מסובך, אבל כשאתה מניף שלט, אי אפשר להסביר על המורכבות של רצועת הביטחון, להחזיר את הבנים הביתה. הילדים שלנו בבוץ, צריך להוציא אותם מהבוץ, והדבר הזה לחץ פה על איזה כפתור שהוא מאוד מאוד עמוק ובעיניי מסוכן מאוד, יש פה בלבול מסוכן בסיפור הזה, וכששומעים את אייזנקוט אומר לפני חודשיים, סביב פרשת עזריה, החיילים הם לא הילדים של כולנו, הוא יוצא ואומר את זה עכשיו, אייזנקוט הוא לבנוני. ומתקיפים אותו על האמירה הזאת. הוא גדל ברצועת הביטחון, והוא בכלל לדעתי מנהל דיון עתיק יותר, זה לא על עזריה, זה דיון של גרשטיין ושל החבר'ה שהיו ברצועת הביטחון, שהרגישו את הרכוחיות האימהית זוחלת לצבא, זה מתחיל שם. וזה דיון שאחר כך הופך למאוד מאוד משמעותי, אני זוכרת לפני עופרת יצוקה דיון בין אולמרט לרמטכ"ל גבי אשכנזי, שאולמרט אומר לו כל יום נורים טילים ורקטות על שדרות, צריך לצאת לאיזשהו מבצע צבאי, ואשכנזי אומר לו אבל חיילים יהרגו, אז אולמרט אומר אבל היום כל יום או כל יומיים נהרגים אזרחים, ומתחיל שם איזשהו דיון, איזה דם אדום יותר, של חיילים או של אזרחים, והתפיסה הזאת שהחיילים צריכים להגן על אזרחים פתאום היא לא ברורה מאליה. מתאבלים פה יותר לדעתי על מוות של חייל. חד משמעית. אבל צריך לקחת את זה אחורנית, זה באמת נולד באותה תקופה שמתי מדבר עליה, אבל היא בעצם גם תקופת אוסלו. זאת אומרת, היא תקופה שבה לרגע מבטיחים, וזה אחד הדברים המבריקים בספר בעיניי, הוא באמת היכולת הזאת לעבור הלוך וחזור בין אווירת המזרח התיכון החדש, למזרח התיכון האמיתי שמתגלה באזור הביטחון, שהוא שונה מאוד מאותן תקוות שמופרחות אז באוויר. והתחושה היא, שחלק לא קטן בציבורי, שאוטוטו מגיעה לפה הנורמליות. אז אם אוטוטו אנחנו נהיה כמו פריז וברלין, אז אולי לא צריך להקריב. ואז זה מתחבר ביחד גם עם הדיון הלבנון, באמת עם משהו קצת אינפנטילי בהקשר הזה של חיילים כילדים, שאפשר מאוד מאוד להבין את הסנטימנט, אני חושב שהיה הרבה מאוד באמת ראויות אפילו להצדעה על מעשה אזרחי, על אומץ לב אזרחי ועל יכולת לשנות מדיניות, והיה הרבה, קצת הילד שמצביע על המלך העירום, זה פחות או יותר מה שקרה שם, אבל זה, בהמשך זה נסחף למקומות שהם ממש ממש מסוכנים, אנחנו רואים את זה בפרשת גלעד שליט, גלעד שליט בסוף חייל באחד הטנקים המשוכללים בעולם, בגבול הרצועה, מוגן היטב, אפשר להתווכח על תפקודו בזמן האירוע. איש לא מנהל את הדיון הזה, כלומר מיד לאחר חטיפתו, הוא שלנו, הוא הילד הקולקטיבי של כולנו, וגם אם הוא חטא, זה בכלל לא חלק מהדיון. וזה עוד מקצין אחר כך בסיפור של עזריה. ואני יכול להגיד לך שבמקרה יצא שגם נחום ברנע וגם אני, באותו סוף שבוע, נתנו כותרות בהקשר של עזריה, הילד של כולנו. ואני פגשתי את הרמטכ"ל אייזנקוט בתדרוך שבוע או שבועיים אחר כך, זה הטריף אותו. זאת אומרת, המינוח הזה של הילד של כולנו, כשגם נחום, אני מניח, וגם אני התכוונו באופן אירוני, פשוט הוציא אותו מדעתו. כי הוא אומר, בחור בן 20, אגב, גם לרמטכ"ל יש בן לוחם בצבא היום, הוא לא ילד, הוא הילד של אמא ואבא שלו,
אבל החברה לא יכולה להתייחס אליו כאל ילד בלבד, כי יש לו גם מטלות וחובות, וכמובן הוא גם מסתכן במקרה הצורך, אבל נוצרה פה איזו פירמידה הפוכה קצת. גם היריבים שלנו בלבנון הם מחבלים, עכשיו הם באותו גיל, הם כולנו בני 19, הם מחבלים ואנחנו ילדים, קשה ככה להבין את המלחמה. כן. טוב, בואו נעבור לנושא הבא שלנו, והוא נושא באמת כבד משקל, האם השהייה ברצועת הביטחון הייתה נחוצה. מצד אחד הזהירו אותנו שאחרי היציאה היו רקטות על הצפון בתדירות גבוהה, זה לא קרה. מצד שני, כאשר צהל עזב את לבנון, חיזבאללה היה ארגון גרילה לא משמעותי, כאשר צהל חזר ללבנון ב-2006, חיזבאללה הפך לארגון אחר, לצבא של ממש, עם 10,000 טילים פחות או יותר, מוצבים ממוגנים היטב, שמורות טבע. מאז 2006 עד היום המציאות הזו השתנתה עוד יותר, והיום לחיזבאללה יש 80,000 טילים, חלקם מאוד מאוד מדויקים, ארוכי טווח, נשק שמאיים כמעט על כל מדינת ישראל, יש לו יכולת לפגוע במתקני תשתית, במגדלי עזריאלי על פי הפרסומים, אולי בכנסת, במשרד ראש הממשלה. אז אולי בעצם נכון היה לספוג כל שנה 20-30 הרוגים, אבל להישאר שם ולמנוע מהאיום הזה להתפתח. בואו נצפה בקטע שאמרו שניים מאלופי פיקוד, אלופי פיקוד צפון לשעבר, גבי אשכנזי וקפלינסקי, לפני כמה שנים, במלאת 15 שנה לנסיגה. טייבה, נכון? קפלן, את הבופור שלך לא רואים, קפלן. איפה שנפצע אתה לא רואים, הנה, שמה. לא, מה קרה לך? איפה? מה הבופור? לא בופור, לא שם. בופור שמה. קפלן. לא רואים, נו, מה? בופור שמה. קפלן, מה אתה מדבר? טייבה. טייבה, הברך של הליטני שמה. עזוב, נביל הוודינג. כן. מתחת גלגלית לא רואים, בדיוק בקו הזה בופור. טוב, מליתם פה כמה שנים, מה? חוזרות האלה. בילינו כאן כמה שנים, אנחנו גדלנו כאן. כאן גדלנו. פה היינו בתפקידי הפיקוד, פה הובלנו כוחות. היינו פה ממ"מים, ממפ"ים, מג"דים. שנינו היינו פה גם המח"טים של הגזרה. אנחנו דור לבנון, אנחנו... קשה נורא להסביר את זה. היה שפה של לבנון, תרגולות של לבנון, האנשים של לבנון. בדרך כלל אותם אנשים תמיד נעמדו בראש הגבעה, לאט לאט השורות ידלדלו לצערי הרב, אבל היה לנו הומור של לבנון. אני חושב שפה התבגרנו, לא התבגרנו, את האמת הזדקנו גבי. נכון. הזדקנו פה. מתחילתה אפילו, אם אתה רוצה, מלחמת לבנון הראשונה, וכל מה שקרה אחריה, הייתה במחלוקת. מחלוקת ציבורית ובהמשך מחלוקת פוליטית. וזה הקרין עלינו. לנו מה שחשוב זה שיש לך גיבוי של כל החברה, שהמלחמה הזאת היא בקונצנזוס, אתה עושה את זה. אבל זו לא הייתה מציאות בלבנון, וזה גם הקשה. כבר היה ברור שיוצאים, השאלה הייתה רק מתי ואיך. עד אז, כל חלל שנפל הרגיש כמו בזבוז מיותר. אנחנו נחדיר את הבנים מלבנון ונביא ביטחון לישראל. בשנה הזאת דמה צהל בלבנון לחברה שפשטה את הרגל, אבל דורשת מהעובדים להמשיך ולבוא לעבודה גם כשברור ששכר כבר אין פה. במקביל הכינו גבי קפלן ובני גנץ את תוכניות הנסיגה. אני חושב זו הייתה משימה מורכבת, לא פשוטה, להוציא כאן את הכוחות שהיו בפנים, עם מפקדות חטיבה, עם מפקדת יקל, עם כל חיילי צהל, ממקומות שאנחנו יושבים בהם שחיזבאללה מכיר, על צירים שחיזבאללה מכיר, ואני חושב שבסך הכל הפיקוד יחד עם היחידות שלו, בסך הכל עמד במשימה שהוגדרה לו, גם אם לא אהבנו אותה, אנחנו לא אהבנו אותה. אנחנו חשבנו שלצאת חד צדדית זאת פגיעה. בכלל בעיניי, העובדה שהדרג המדיני לא שמע את המלצותינו ולו פעם אחת, אני חושב זו הייתה שגיאה. ברק ניסה להשיג הסדר עם הסורים ומשנואש, החליט על נסיגה חד צדדית עד לסנטימטר האחרון של קו הגבול הבינלאומי. בנסיגה ללא
הסכם או הסדר שאין לך באמת עם מי לתאם ואתה מחליט לבד, תיארך הכי נכון שאתה יכול. מספיק להסתכל על הגבעה לפנינו שקוראים לנבי לוודי, ומה המשמעות להגן על מסגבם ועל מטולה כשאתה לא נמצא שם. באיום כזה מיידי ישיר, היינו צריכים, מחויבים, צבאית להישאר שם ולשבת שם כמסך מאבטח אל מול היישובים שלנו. זה בסדר אם אתה עושה את זה בהסדר, תלך לקו שסיכמת. אם אתה עושה את זה חד צדדית, גם תארך נכון. ויכול מאוד גם להיות שכל ההידרדרות שבא אחרי זה גם הייתה מתנהלת אחרת. כמה פעמים אגב חציתם את הגדר הזאת? את הגדר הזאת חסיתי יותר פעמים שנסעתי הביתה. הצפון שקט כרגע, חיזבאללה טרוד במלחמות אחרות, אבל אנחנו את הסיפור עם לבנון עוד לא סיימנו. נכנסתם ב-82 לגרש את אשף מלבנון. נשארנו שם 18 שנה. הסיפור של לבנון הוא פחות או יותר הסיפור של המדיניות שלנו בעשרות שנים האחרונות, ולא רק בלבנון. אני חושב שכולם יודעים מה התחנה הסופית. ואנחנו בהרבה מקרים, לצערי, במקום לנסוע לתחנה הסופית, אנחנו לנסוע לקחת האקספרס, אנחנו נוסעים במאסף, ולפעמים משלמים הרבה על הכרטיס. אני אומר לך את זה לא בתור הנהג של האוטובוס, אני אומר לך את זה בתוך המאבטח. ואני חושב שהאוטובוס הזה מספיק חזק לנסוע ישר לתחנה הסופית. ולא רק בלבנון, אתה אומר. המבין יבין. טוב, הוא לוקח את זה באמת למחוזות פוליטיים, וזו אמירה, אגב, אני שמעתי אותה ממנו. זה ב-2015, שמעתי אותה ממנו כסגן רמטכ"ל ב-2004. זה רמז להסכם הפלסטינים. אני חושב שהסכם הפלסטינים הוא מסובך לאין שיעור יותר מאשר האפשרות של נסיגה חד צדדית מלבנון. אבל יש להם המון ביקורת על הנסיגה חד צדדית. הם אומרים, המציאות הייתה יכולה להיראות אחרת אם היו עושים את זה טוב יותר. כן, אבל צריך להבין, את יושבת עם אהוד ברק מדי פעם, זה כמה שעות, וצריך קשה קצת לעקוב לפעמים, כי הוא מפליג לכל מיני מקומות שאנשים כמותו מפליגים בהם. אבל בסוף יש היגיון בטיעון שאם כבר אתה יוצא, כדי לקבל את ההכרה הבינלאומית, 425 נדמה לי, היה החלטת מועצת הביטחון, אתה צריך לסגת עד הסנטימטר, זה הגיע למקומות אבסורדים, הם מסתכלים שם על מסגב עם, יש בין מנרה ומסגב, יש קבר הרב אשי, הוא זז ב-60 סנטימטר, כי היה איזה מומחה הונגרי של האום, איזה מיקלוש מהאום, שבא ואמר שבעצם הקו ב-1920 היה 60 סנטימטר הלאה. הזיזו, היה מבצע הנדסי של צה"ל להזיז את הקבר משם. העניין היה יותר מאוחר, כי ברק בעצם אמר, ביום שבו הוא יוצא, ברק אומר, צה"ל יצא מלבנון, אם יעזו חיזבאללה לעשות משהו, אנחנו נקה אותו, לבנון תרעד. זה הביטוי של ראש ממשלה ושר ביטחון. זה במאי. 24 במאי הוא מדבר, בשבעה באוקטובר 2000, חטיפת שלושת החיילים בארדוב. והציפייה, אגב, אותו קפלן שנראה שם, מפקד אוגדת הגליל, אוגדת 91, יושב בדיון עם ברק וצורח עליו. הבטחתם, לא יונה, הבטחתם מהלומה. אבל מה קורה? זה כבר שבוע לתוך האינטיפאדה השנייה. באותו יום בבוקר, קבר יוסף, סיפור מדחת יוסף, קבר יוסף נופל. וצהל כבר מסתכל, גם צהל וגם הדרג המדיני, ועידת קמפ דיוויד קרסה כמה חודשים קודם, את זוכרת את זה, והם כבר, בתוך ההריסות של קמפ דיוויד, כבר מתחילים להתמודד עם המחבלים המתאבדים שאוטוטו יוצאים, ואז לבנון נשכחת. וכאן, בשנים האלה, אני חוזר לשאלה הקודמת שלך, אני לא חושב שאם צהל היה יושב בדרום לבנון, זה היה מונע מחיזבאללה להתחמש עם הרקטות. זה מנע את החיכוך היומיומי הזה, היציאה מנעה את החיכוך, אבל נוכחות שם לא הייתה פותרת את זה. מה שכן קרה, שחיזבאללה... למה בעצם הם היו פשוט יושבים צפונה יותר? הבסיסים של חיזבאללה היו בעומק. הבסיסים של חיזבאללה בעומק, הארסנל מתפתח שם, הרקטות הסוריות והאיראניות הוברחו בלי שום בעיה. וזה היה קורה גם כך. מה שלא היה קורה זה את אותה ירידה שחיזבאללה לגדר, הנוכחות הזאת שישראל לא טרחה לאכוף ויוניפיל לא טרח לפקח. ואז אני זוכר את הנסיעות מ-2000 עד 2006 לאורך הגדר, גם עם גל הירש, דמות טרגית אולי, מפקד האוגדה שחטפו לו את שני החיילים ב-2006 וסיים את הקריירה הצבאית. אני זוכר אותו מזהיר שיהיה קשה מאוד להגן מהגדר מפני אירועים כאלה. באמת חיזבאללה מנצל את זה, את התרדמה הישראלית הזאת, את התחושה שאסור לעבור במילימטר את הגדר, שאסור לעשות שום דבר יזום. חיזבאללה מנצל את זה לייצר איזו הרדמה של ישראל, ואז הוא מכה בשיא העוצמה באמת ב-2006 ואנחנו מתדרדרים למלחמה. מאז אגב המצב השתפר, כי בסוף היום האיום של חיזבאללה הוא גדול, אבל אין נוכחות גלויה של חיזבאללה לאורך הגדר, ואין מצב שבו חיזבאללה שולט בגדר ועושה באזור הזה כבתוך שלו, כמו שהוא עשה עד 2006. אולי אני רק אציין משהו שהם אמרו, שהוא
שאהבתי, לא ראיתי את הדבר הזה קודם, אבל הוא יותר, הוא אולי קשור ללב של הספר הזה, שהוא לא ספר אסטרטגי, והוא לא ניתוח פוליטי של הסיפור של לבנון. היה עולם של לבנון, הוא אומר את זה, היה עולם של לבנון, היה הומור של לבנון, הייתה שפה של לבנון, דיברנו שפה שהיא מאוד משונה, ואני קצת מדבר על זה בספר, שפה בוטנית. מי שהקשיב לתדרים של הצבא בלבנון היה עשוי לחשוב שהיינו שם באיזה גן בוטני, מוצב דלת, ליד דלת, היו מוצבי גמבה, הדר, ריחן, קרקום, גלגלית, דבורנית. אני הייתי מגדיר צמחי ארץ ישראל. כן, אני הייתי קשר ולמדתי די מוקדם שכשיש פצוע אז קוראים לזה פרח. כשיש הרוג, הרדוף. קוראים לזה הרדוף. השפה של, שדיברנו שם הייתה מאוד, מאוד מוזרה ומאוד ייחודית, והג'רגון של לבנון והמקומות של לבנון וכלי הנשק, וזה היה עולם שלם, היה עולם ישראלי שלם בתוך לבנון, השיחים בלבנון היו מלאים בבני נוער מרעננה ובאר שבע, והיה שם עולם שלם שהמרכז, אולי המרכז של העולם הרגשי של הגבר הישראלי הצעיר באותם שנים, זה היה מבחן הגבורה שלנו. איפה היית בלבנון? מה עשית בלבנון? היית בבופור? היית בדלת? זה כבר ריחן? הייתה היררכיה שלמה של, של לבנון. דבר שני אולי, אני אגיד למרות שהוא רק מזכיר את זה ככה במין הערת אגב, הרעיון של בזבוז. שכמעט כל טיפול בתקופה הזאת, ויש מעט מאוד טיפולים בתקופה הזאת, אין ספר היסטוריה אחד על התקופה הזאת, אבל כשכן מדברים על זה, מדברים על זה במונחים של בזבוז וחוסר תוחלת. ואני חייב להגיד שאני מכיר המון לוחמים מהתקופה, גם החברים שלי וגם אנשים שריאנתי, ואני לא שמעתי את זה מהלוחמים. זאת אומרת, יש נרטיב עיתונאי שהודבק לדבר הזה, ולפעמים... כלומר, גם בדיעבד הם מרגישים שהם שמרו על יישובי הצפון. לפעמים מכניסים, ומה שרואים את זה, אם אתה עיתונאי ואתה מבין איך כתבים עובדים, אז ממש מכניסים את זה לפה של הלוחמים. אתה הרגשת מבוזבז? אז כן, הוא יגיד כן, מה הוא יגיד? אני חושב שבתור מי שהכיר את החיילים שהיו במקומות הכי מסוכנים עד הסוף, אני חושב שהחיילים הרגישו שהם חומה בין האויב ל... משפחות שלהם, וככה אני הרגשתי עד הסוף, ואני לא חושב, אני חושב שהחיילים הבינו שיש מורכבות מאוד גדולה, ובמיוחד לקראת הסוף, הגבורה של לבנון הייתה בעיניי לא גבורה של מאיר הר ציון, או גבורה של אסתר על איזה בונקר עם סכין, זה היה גבורה של פשוט עמידה עקשנית במשימות קשות, בתוך מורכבות משגעת, והם עשו את זה. הם עשו את זה עד הסוף. הסרטים כמו בופור ועוד טיפולים אומנותיים בתקופה תמיד מראים התפרקות של החיילים בסוף. זה לא קרה. זה סיפור טוב, זאת אומרת, מבחינה דרמטית זה עובד. אני כותב בספר שאם זה היה רומן אולי הייתי מתפתה וכותב את זה, זה לא קרה. החיילים, צריך להגיד את זה, הם תפקדו עד הסוף, האמנו שאנחנו עושים את הדבר הנכון. אני עד היום גאה שהייתי שם. והביקורת שיש לי וההבנה שיש לי בתור בן אדם שהוא כמעט בן 40, לא משנה את זה. אני עד היום גאה שהייתי במוצב דלת, הייתי בחוד החנית. ביני לבין לבנון לא היה שום דבר. הייתי הישראלי האחרון לפני האויב. והנרטיב הזה של בזבוז והתפרקות ודיכאון ופחד שהשתרס לקראת סוף התקופה, לדעתי עושה קצת עוול. ללוחמים שזה לא באמת הסיפור שלהם. ולגבי הנסיגה עצמה, זה שהיא התבצעה באישון לילה, כמעט בריחה, היו מי שקראו לזה. נכון, אז חלק מהמוצבים פוצצו אותם לפני שעזבו, אבל נשאר גם הרבה ציוד ומחשבים, וגם דברים שאולי, אתה יודע, נפלו לידי חיזבאללה ובסוף גרמו אולי איזשהו נזק. היה גם מצבור ענק של גבינה שיועד לצדל, שנבזז בשער פטמה. שניצלים, רק שניצלים נשאר במצב דלת. בסוף כשמסתכלים על זה, יש פה בעיית דימוי, והיו כמובן אנשים שקשרו אגב בין הנסיגה, כביכול עם זנב בין הרגליים במאי, לבין ההתפרצות הפלסטינית בספטמבר, היו אנשים שעשו על זה מיילג' לא קטן. קשה להתעלם מהנרטיב הזה לגמרי. אני חושב שבסוף
העובדה שיצאו, אני זוכר השתמשו, אגב, הם מדברים על ספינים ועל סיסמאות, הסיסמה שמצאו אז אהוד ברק ושאול מופז כרמטכ"ל היה, אף חייל לא נשרד. אבל זה נכון. אחרי מחיר דמים מאוד מאוד קשה לאורך התקופה, מהלך עצמו, שבעצם לא היה מתוכנן, כי הייתה שם איזו קריסה סביב אזור טייבה של, שם של צדל, שהפתיע בעצם, ואז היו החלטות שהתקבלו, היו צריכות להתקבל תוך 24 שעות, היציאה הזאת לא הייתה מקור אולי לגאווה מדהימה, אבל טוב שלא יכול, טוב שלא נרגו חיילים. בעצם אהוד ברק הגיע לביקור בצפון בכלל, ביקור שגרתי, ופתאום המפקדים סגרו אותו בחדר ואמרו לו, יוצאים תוך 24 שעות. נכון, פחות או יותר זה מה שקרה, וממש זה היה מדהים לראות את ה... זה כמו גלי פליטים קצת, זה היה נראה, כי גם היו אנשי צדל שצבעו, אני זוכר את המראה, לעמוד שם על הברך הזאת של מנרה ומסגה, ואתה רואה את העמק מתחת ואת השיירות של צדל יוצאות, זה היה אירוע די מבהיל, אירוע בקנה מידה היסטורי באמת. טוב, הרוב המפקדים של צה"ל היום בעצם הוצבו שם, ברצועת הביטחון, הם היו שם קצינים צעירים, איך זה ייצב את התפיסות שלהם, איך רצועת הביטחון השפיעה לדוגמה לרמטכ"ל הנוכחי שהיה קצין המבצעים של פיקוד הצפון בתחילת שנות ה-90, אחר כך מח"ט גולני ב-97? אני טוען, למטי ולי אנחנו מכרים חדשים יחסית, אבל בפעם הראשונה שישבנו, ישר התחלנו להתווכח עם החוויה, מהן החוויות המעצבות, ויש בעצם שתיים, אחת זה אזור הביטחון, וההמשך שלה לדעתי היא האינטיפאדה השנייה, באמת שאנחנו מסכימים בסוף על העניין הזה, אבל מה שאומר שם גבי אשכנזי הוא מאוד מאוד נכון, זו חבורה קטנה יחסית שנסעה בעול לאורך תקופה, שידע בדיוק, גם ידע לספור מי היה כמה חודשים, ומי בדיוק נסע להשתלמות בחול והיה פחות, והאנשים האלה נסעו בעול הזה, אני מסתכל למשל על אלוף פיקוד היום, הצפון היום, אביב כוכבי, אוטוטו סגן הרמטכ"ל, הוא התגייס ב-82, פספס את מלחמת לבנון הראשונה, את ההתחלה שלה, אחר כך היה ממם וממפי, היה מחט אצל ארז גרשטיין, מפקד חטיבה אצל ארז גרשטיין, אלה החוויות המעצבות שלהם, על כל מה שכרוך בזה, התקשורת שמעתי מדבר עליה, המגבלות מול הדרג המדיני והפוליטי, ההשפעה של החברה הישראלית, החשש מנפגעים, חוק ההשלכות הבלתי צפויות, כי אתה עושה דבר אחד ומתכנן את הדבר השני, אבל בעצם קורה דבר שלישי. כל המגבלות הללו נטועות בהם מאוד מאוד עמוק, לטוב ולרע, ובעצם גם המערכות אחר כך, חומת מגן, אינטיפאדה שנייה, לבנון שנייה, שלוש מערכות בעזה, הם בעצם המשך הסיפור הלבנוני באמצעים אחרים, ומי שהתחיל את זה כממם או ממפי צעיר בסוף שנות ה-80 באזור הביטחון, בעצם זה המשך ישיר, וזה עולם החוויות שלהם. הם לא בוגרי הפלמ"ח, זה לא אלופים של 48 או 67, הם לא בוגרי ששת הימים, ואיש מהם גם לא התגייס ב-73. אם החוויה הטראומטית של האלופים שאת רואה שם, היא מלחמת יום הכיפורים, אלה חבר'ה שהתגייסו סביב 82-83, הם אנשים שמנהיגים היום את צה"ל, והחוויות האלה נטועות, אני חושב, מאוד חזק אצלם. אתה רוצה להוסיף מתי על העניין הזה? לא, אני חושב שעמוס עושה את זה. בסדר גמור. אז הנה, נשאר לנו קצת זמן לשאלות מהקהל, אז אני בטוחה שיש כאן שאלות. פה ליאור, תעזור לנו עם המיקרופון, איפה ליאור? הנה. אני הייתי חייל בלבנון בתקופה יותר מוקדמת, גייסתי ב-83, בשריון ישר לתוך לבנון, גזרת הביטחון זה היה כשגמרנו סבב באגם קרעון, ואמרו במקום לרדת לארץ, אחרי הסבב נשארים בגזרת הביטחון. אז אני מחזיר את כל הסיפור, פאזה אחת אחורה, שהיא קצת שונה ממה שמתואר בפאזה האחורית. אנחנו קנינו סיגרות מהמקומיים, קנינו וידאוטייפים מהמקומיים כדי להבריח אותם לארץ, נסענו בג'פסים פתוחים, לא רכב ממוגן, וזה היה לגמרי אחר ממה שהתפתח אחר כך. חיזבאללה כמובן שלא היה, עמל היה לא דגדג אותנו בקושי, וזה היה לגמרי אחר, כלומר, צריכים למצוא את הנקודה מתי זה יתהפך. כן, נקודת המפנה, קשה קצת לדעת בדיוק איפה זה קורה, אבל זה קורה כשהמלחמה מפסיקה להיות מלחמה נגד פלגים פלסטינים, ומתחילה להיות נגד חיזבאללה. חיזבאללה לוקח לנו כמה שנים להבין את זה, אבל זה ארגון מליגה אחרת.
זה לא אותו דבר. הצבא לא לוקח אותם ברצינות בהתחלה, ו-93-94 כבר כן לוקחים אותם ברצינות. נקודת המפנה, מחפשים, יכול להיות שהקליפ הזה שראינו עם הדגל. ב-92, יש חיסול מוסאווי ב-92. נכון, נכון, כבר עוד קודם. פה, לדעתי, הקליפ הזה של הדגל, זאת הפעם הראשונה שהציבור הישראלי מבין שאנחנו לא בהכרח מנצחים. שיש פה ארגון שהוא אחר, שהוא חכם. המלחמה שאני מדבר עליה בספר זה המלחמה הזאת. שזו המלחמה של שנות ה-90. כמובן שהיו שנים בין 82 ועד ההתחלה של המלחמה הזאת, שהם שנים קצת עבודות לדעתי, לא נכתב גם על זה שום דבר. כן, אבל מה שכן, מה שאתה מתאר בכל זאת, אני חושב שהוא ברקע, הדימוי של הבוץ הלבנוני הוא עוד מקודם, הוא בעצם מ-82. 82, 3, 4, 5, בין מלחמת לבנון הראשונה, תחילתה, השבועות הראשונים, לאותם תקופות של השוף וכולי, של הפיגועים, שחלקם פיגועים פלסטינים, הדימוי הזה של בוץ לבנוני מתחיל אז, וחוזר ומתחזק עם חיזבאללה בשנות ה-90, ואתה מקבל את שתי החוויות, הרי הציבור לא באמת יודע להבדיל אם זה אמל או חיזבאללה, או החזית העממית לשחרור פלסטין, או מחבלי אשף. בסוף ביחד זה מצטבר, כל הדבר הזה ביחד מצטבר להיות הבוץ הלבנוני, למרות שזה גלגולים אחרים ומערכות אחרות. אתה נכנס להילחם באויב אחד, והוא מתחלף. זאת אומרת, אתה התחלת מלחמה אחת, ואתה מוצא את עצמך במלחמה אחרת, וזה מאוד, לדעתי, מאפיין את המלחמות של המאה ה-21. זה קרה גם לאמריקאים בעיראק, הם פולשים לעיראק, נלחמים בצבא העיראקי, ואז בסוף יש מלחמה אחרת. וכשאנחנו מדברים על ההבלגה הישראלית מול ההתגרויות של חיזבאללה אחרי שנת 2000, צריך לזכור מי ראש הממשלה מ-2001, אריאל שרון. כלומר, אותו אדם שמזוהה עם הכניסה לבוץ, במרכאות ב-82, וכמעט איבד את עולמו הפוליטי, סברה ושתילה וכו', הוא הראש ממשלה האחרון שמסוגל להורות לצה"ל להיכנס שוב ללבנון כדי לטפל באיום של חיזבאללה. יש הבדל מאוד גדול בין מה שהיה ב-85 למה שהיה בסוף התקופה, ב-99 ו-2000. יש רעיון של אהוד ברק מהשנים האחרונות, שהוא מספר, אומר, ב-85 נפגשתי עם החיילים, שאלתי, איך המצב רוח, מה אתם חושבים? הם אמרו, נהדר, חושבים על האנשים בבית, על זה שאנחנו מגינים על תושבי הצפון. ב-99 ו-2000 החיילים כבר התנהגו אחרת, ואז הוא אומר, זה אותם ילדים של אלה שפגשתי ב-85, אני פוגש אותם פה עכשיו, וזה גם, לפי מה שהוא מספר באותו רעיון, מה שמביא אותו להכרה שצריך לצאת, שזהו, שכבר אין מה לעשות שם יותר. עוד שאלות? אתה רוצה לעלות למעלה? נתזז אותך קצת. הנה, אוקיי. יש שם... אני רציתי לשאול אותך, עמוס, אני התגייסתי לתוך רצועת הביטחון בפברואר 85. ההתנהלות שלנו הייתה, התגייסתי לפלסר צנחנים. שירתתי עד מאי 88, לצערי נפצעתי במיידון, במבצע חוק וסדר. ההתנהלות שלנו הייתה מאוד ברורה, 3 חודשים קו, 3 חודשים אימון, אחר כך התחילה אינתיפאדה הראשונה, שהנוהל קצת השתנה. היינו, ירדנו פעם אחת או פעמיים, יצא לנו להיות בקו רמאללה, ואחר כך חזרנו חזרה מיד ללבנון, העלו אותנו חזרה. כל היחס הציבורי, כל היחס הפוליטי, כל ההתנהלות מסביב, ברגע שהתחילה האינתיפאדה הראשונה, היא השתנתה לחלוטין. אנחנו כלוחמים, כחיילים, התנהגנו אחרת בשטחים, בגלל כל ההסתכלות, כל ההתייחסות אלינו, מאשר בלבנון. בלבנון היינו מתנהלים אחרת לחלוטין, התייחסו אלינו גם אחרת. השאלה היא מבחינת האינתיפאדה הראשונה, לא זה מה שגרם ודחף יותר להוציא את החיילים, או רק כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, מה ששמענו אתכם. אתה צודק שלא הזכרנו את האינתיפאדה הראשונה בתוך הסיפור. הדבר שאני זוכר מהתקופה הזאת זה את יצחק רבין כשר ביטחון בממשלות אחדות, עוד לפני שהוא מתמנה, נבחר לראשות הממשלה פעם נוספת ב-92, הוא חוזר על זה פעם אחר פעם אחר פעם, בסיורים אז, זו תקופה של שתי תחנות רדיו וערוץ טלוויזיה אחד, שכשהוא שואל את החיילים איפה הם רוצים להיות, הם אומרים לו רק בלבנון, כי שם האויב ברור. אבל בעצם צה"ל, ראשו בלבנון ורגליו שקועות
בהתמודדות עם האינתיפאדה הראשונה, שהיא מאוד שונה ממה שאנחנו חווים היום. היא הייתה הפגנות ובקבוקי תבערה ומחנות פליטים וקסבות שיוצאים אליך הפגנות של אלפים. ובאמת הצבא התמודד עם שני דברים מאוד מאוד שונים בתוך התקופה הזאת. אני מנסה לדמיין לעצמי, זה לא תקופה שסיכרתי, אבל אני מנסה לדמיין לעצמי פורום מטכ"ל שבו צריך לדון גם בזה וגם בהכנות למלחמה וגם בבעיות של לבנון וגם באיך, האם נותנים עלות לחיילים ועד כמה מותר כן לשבור את העצמות. לא לשמור את עצמות התקופה. גם בדרך כלל זה היו אותם חיילים, עושים נכון, אימון. נכון, לגמרי, לגמרי, ואז באינתיפאדה הראשונה. שטחים, אימון, ואז עולים מה לבנון. מה שתיארת היה שלושה חודשים, זה היה נורא מסודר, ואז זה לגמרי נסדק כל העניין הזה, כל השיטה לשנתיים שלוש, כי הצבא כולו נשפח לשטחים, אין לרצועה ואין לאיוש כדי להתמודד עם האינתיפאדה. באמת עם המראות האלה של, של ההפגנות שאנחנו זוכרים, של המחנה פליטים השלם שקם עליך בהפגנות. ראיתי שם מישהי רצתה לשאול? שומעים? כן. מתי, אתה אמרת שארבע אמהות צדקו, כי הם באמת הצביעו על חור גדול שהיה, שבאמת לא הצליחו להסביר על מה המלחמה. ורציתי לשאול אותך, איפה אתה חושב שהייתה הבעיה? בגלל ששניכם, גם אתה וגם עמוס, תיארתם שהצבא עצמו כן תפקד. אז גם בנסיגה, אבל גם לפני הנסיגה, שבאמת המלחמה עצמה הייתה, אפילו היו הצלחות. אז האם הקשר היה ברובד של, של הפוליטיקאים, של התקשורת, של הצבא עצמו, של הרמטכ"לים? מי היה אמור לספר את הנרטיב של מה אנחנו עושים שם ולמה אנחנו שם? כן, ההנהגה המדינית, זאת החלטה של ההנהגה המדינית. מישהו היה צריך לשאול למה אנחנו בעצם יושבים בתוך לבנון. הרעיון היה הרי שהחיילים הם מסך שמגן על הגבול, כמו שהם אמרו בסרט, אבל כשחיזבאללה רצו לפגוע באזרחים, הם פשוט ירו רקטות על רצועת הביטחון, עברו מעל המוצבים ונחתו באצבע הגליל. אז זה לא, זאת אומרת, את הרקטות לא הצלחנו לעצור, וכל שנה איבדנו 20-30 חיילים, ב-97 זה היה בערך 100 חיילים, ואנשים התחילו לשאול אם המחיר הזה מוצדק. ואולי כן צריך להגן על הגבול, כי חיזבאללה, אנחנו הבנו אותו, לדעתי לא לגמרי נכון, אבל הבנו אותו כמין תנועת שחרור לבנונית שרוצה, כמו הוויית קונג. הם אידיאולוגים, אבל הם בעצם מעוניינים באדמת וייטנאם או לבנון. אנחנו ניתן להם את מה שהם רוצים, והמלחמה תסתיים. ככה הבנו אותם. עכשיו, זאת לדעתי הבנה, זה לא מה שהם רוצים, אבל צריך לשאול, וזה התפקיד של הפוליטיקאים לשאול, אם ההיערכות שלנו בתוך לבנון נחוצה, או אם אפשר להגן יותר טוב מהגבול. אני חושב שבאופן די ברור, התשובה היא שאפשר להגן מהגבול. אנחנו לא מאבדים לא 20 ולא 30 חיילים בגבול לבנון מאז 2000. השאלה הזאת הייתה צריכה להישאל קודם. אתה רוצה להוסיף עמוס? איפה היה הקשת? יש עוד מישהו שרוצה לשאול? קודם כל, תודה על הספר, מתי. אני חושב שהיה, לפספסתי את לבנון, אלן. צעיר ממך בשנה, שנתיים, אז הדור שלי, ההבטחה שלנו הייתה שנבוא לפוצץ את המוצבים, לא הספקנו. בעצם דיברתם הרבה על זה שהלבנון ניצבה גם את עזה, זאת אומרת, מוצבים מול עזה בנויים כמו מוצב בלבנון, ומערבי ארטישוק היו בשיא האינתיפאדה, יצאנו למערבי ארטישוק בהתנחלויות וכו'. וזה נראה אבל שהצבאות המערביים ואנחנו בתוכם תמיד מפספסים את העניין. זאת אומרת, תמיד הפתרון שלנו זה עוד מיגון, עוד בטון, עוד כלים כבדים, עוד טנקים, כשהאויב שלנו זה, רואים בסרטון, הם אמנם לוחמים והם אחלה, אבל הם בסוף חבורה של כמה חבר'ה פלאחים ש... קופצים דרך חישוקי אש בוערים, עם כל הכבוד לחיילות שלהם, והם לא איזה משהו מאוד מאוד מורכב, וכל צבא מערבי בא ומסתבך, לא מבין מי האויב שלו, למה הוא נלחם, והפתרון שלו זה עוד בטון ועוד ברזל, ועוד סרבול והשתבללות, ובסוף החייל בעמדה יושב, בסוף הוא גם לא יכול להיות בתוך העמדה, כי גם העמדה חוטפת. אז מה אנחנו יכולים לעשות אחרת? זאת שאלה טובה. אני את העולם שלי רואה, זאת שאלה שהיא מאוד... אסטרטגית. העולם שלי הוא עולם של סמל ומטה. הספר הזה מספר על, יש מ"פ שמופיע מדי פעם, אבל מה שמעניין אותי זה העולם של המחלקה. אני חושב שאם אני שואל את עצמי מה אפשר לעשות אחרת, אסור לנו להכניס את עצמנו למצבים כאלה.
כי אם אתה מכניס את עצמך למצב כזה, אתה בסוף תהיה קבור מתחת לבטון, כמו בדלת, שבסוף התקופה החיילים, כמו שאמרת, בכלל לא עמדו בעמדות השמירה, הם ישבו מחוץ לעמדות עם מצלמות וג'ויסטיק, שזה מגוחך. ואם תכניס את עצמך עמוק לתוך לבנון, או לתוך עיראק, או לתוך אפגניסטן, אתה תמצא את עצמך שם. אז צריך לבחור טוב לאן אתה נכנס, ואתה צריך להיכנס עם תוכנית מאוד ברורה ליציאה, וזה אנחנו לא עשינו בלבנון. אני אולי אוסיף על זה שתי דוגמאות היסטוריות קצרות מהתקופה שאחרי לבנון. מצד אחד יש לנו את האינתיפאדה השנייה, שהיא לא מסתיימת בהכרעה מהדהדת, אני לא בטוח עד כמה אפשר בעידן הזה לסיים דברים בניצחונות מכריעים, אבל בסוף הטרור הפלסטיני נבלם. זה עולה לנו ב-1100 הרוגים, בשנים איומות של אוטובוסים מתפוצצים ופחד כשאתה הולך למסעדה או לבית קפה וכשאתה שולח את הילדים באוטובוס, כל הדברים האלה שכולנו זוכרים, אבל בסוף השיטה היומיומית הזאת של צהל והשבק מצליחה סביב 2004-2005 לעצור את רוב פיגועי ההתאבדות, לא פותר את הבעיה, אבל האיום היומיומי על חיינו שהרגשנו כל כך חזק נעצר, וזה הושג במידה רבה של גמישות מחשבתית ומהלכי תחבולה ועורמה. מצד שני, אנחנו רואים היום את הוויכוח על עזה, מה עושים בפעם הבאה בעזה, ואנחנו כולנו מבינים שמתישהו זה יתלקח, ויש שרים שמסבירים לנו שאין בעיה, נכנסים, נשארים שנה, והסיפור יסתדר. אני יכול להגיד לך גם מהשבוע הזה, משיחות עם בכירי צהל שצריכים להכין את התוכניות הללו, אני לא רואה שם אחד שחושב שצריך לשחזר את המציאות הזאת של אזור הביטחון שמתי מדבר עליה. אומרים, בסדר, צריך להקות מכה חזקה, אבל המחשבה של לשלוט בשני מיליון איש ולמשטר את זה משם, מעוררת בהם חלחלה. יש לי שאלה של מה היה קורה אילו. אם ישראל של אז, של שנות ה-90, הייתה מתמודדת עם המציאות של סוריה היום, כלומר, מתחילה מלחמת אזרחים בסוריה, המשטר מתחיל לקרוס, ישראל הייתה מתערבת אז, שהיא יושבת בתוך רצועת הביטחון, שהיא כבר בתוך לבנון? אני חושב שמאוד קשה לדעת, אני חושב שחלק גדול מההתנהלות מול לבנון, היתרון הסורי, אז הקשר של סוריה וחיזבאללה היה הרבה יותר עדוק, היום התחלפו קצת היוצרות, זה חיזבאללה הוא האח הגדול וסוריה האחות הקטנה במידה רבה, ויש את הסבתא הגדולה איראן שבעצם מושכת בכל החוטים. אז התייחסנו אל חיזבאללה כסוג של בובה סורית, והמחשבה הייתה שאסד, האבא בחוכמתו ובהרמומיות שלו, מקיז את דמנו בלבנון כדי לחסוך לעצמו עימות איתנו ברמת הגולן. זה היו סיבות אחרות. אני חושב ששוב, אחד הדברים שלא נותנים בהם קרדיט לבנימין נתניהו, זה שהוא למעשה איש מאוד זהיר. זאת אומרת, כשמשווים את ההסתכלות על פני תקופה, המערכות שהוא יוצא אליהם ולא יוצא אליהם, בניגוד טוטלי לדימוי שלו בחול, הוא מאוד מאוד מודע לחוק ההשלכות הבלתי צפויות, וגם כשהוא כבר נכנס לשתי מערכות בעזה, זה היה, משכו אותו לשם. זה כשלא הייתה לו ברירה פוליטית אחרת, ראית את זה, סיכרת לומר, את זה מקרוב. צריך לומר, לשתי המלחמות, גם בלבנון השנייה וגם עופרת יצוקה, אולמרט יצא יותר בקלות מאשר נתניהו. ובאמצע הפציץ בסוריה ועשה עוד כמה דברים, תקף בסודן, על הדרך, וכל זה כשהוא מתנהל מול חקירות וחשדות לשחיתות. נתניהו מתנהל אחרת בעניין הזה, מאוד מודע, מאוד מודע לסכנות, ופעם אחר פעם את רואה איך הוא לוקח צעד אחורנית של זהירות, בגלל שהוא לא יודע איך דברים יסתיימו. יפה. עוד שאלות יש לנו? תודה. אני רוצה לשאול על הלבנוניזציה שאתם הזכרתם כמה פעמים. עמוס, עכשיו אמרת שכניסה לעזה והשתהות בשנה לפי אנשי הצבא היא לא פתרון, אבל מהצד השני, נסיגה חד צדדית, כמו שאתם תיארתם מקודם, יצאנו מדרום לבנון ב-2000, ב-2006 פגשנו כבר חצי צבא, והיום כבר יש לנו צבא עם 80,000 רקטות. אז אולי באמת כן כדאי להיכנס לעזה, כן כדאי לפרק את החמאס, ואולי כן כדאי להחזיר אותם איך כינה אותם עמית, פלחים שקופצים בתוך חישוקים. תשמע, אחת הסיבות שאני לא פוליטיקאי זה שאין לי פתרונות טובים למצבים האלה. אני לא חושב שיש פתרונות קלים. אני חושב אבל שבאמת אשרי מי שחושש תמיד, זה לא טוב להיות פחדן בסביבה הזאת, וכמובן שאנחנו צריכים לאחוז בחרבנו ולהיות מאוד, לשמור את עוצמתנו. אבל אני חושב שישראל כשיטה לא מנהלת מלחמות נגד התעצמות של יריב.
היא חרגה מזה מה שמכונה דוקטרינת בגין, בשני מצבים, עיראק 81, סוריה 2007, אלה היו נסיבות אחרות, התעצמות גרעינית, היא סיפור אחר. העובדה שאויב אוסף לעצמו כך וכך רקטות, אתה לא צריך להגיד שהרקטות יחלידו, אבל היא לא בהכרח טיעון לכניסה שלכאורה משפרת מצב, ואתה יכול לשקוע עמוק יותר בתוך, בתוך הסיפור. אני חושב שחלק מהפתרונות שאנחנו שומעים היום, משרי קבינט כמו בנט וליברמן, הם פשטניים במידה רבה. ואני מודה, אני פסימיסט בהקשרים האלה, אני מבין לאן יכול להוביל אותנו הצעד השני והשלישי. זה לא אומר שאנחנו צריכים לשבת עם מקובצים ולקבל בהכנעה כל רקטה שמומטרת עלינו. אני חושב שהאיזונים היום, באופן שבו ישראל מנהלת את זה, כולל אגב הלילה, ראית, רקטות הבוקר של דאש מסיני, אגב עוד חזית שעכשיו נפתחת, זה הגה שצריך לנהג אותו מאוד מאוד בזהירות, בנסיבות מסוימות, יכול להיות שתהיה הצדקה. אני חשבתי שגם המהלך מול המנהרות בצוק איתן היה מהלך מוצדק, מול האיום באותו זמן, אבל הרעיונות של מלחמת מנע, נצא ונפרק, יש שאלות של לגיטימציה בינלאומית, יש שאלות של לגיטימציה ציבורית, יש שאלות של אמהות שפה ישאלו מדוע בנינו נופלים לשווא, זה לא דבר פשוט וזה לא דבר שהייתי מחליט עליו ככה, במין טוב אנחנו יותר חזקים ואנחנו נעשה סדר חדש. באזור, ישראל צריכה מאוד להיות, לטעמי, מאוד זהירה באופן שבו היא בוחרת את הפעילות היזומה שלה. איך שזה מתנהל כרגע עם מה שנקרא המערכה בין המלחמות, עם המון פעילות חשאית שעוברת מתחת למקום, בעיניי זה בסך הכל מתנהל נכון, ואנחנו צריכים להודות. אנחנו בתוך אזור מטורף, שבשש שנים מתמוטט כולו, נמחקו בו גבולות, היו בו תיהורים אתניים נוראים, גלי פליטים מטורפים, שלטונות שהודחו, אנחנו בסך הכל בתוך בועה ביטחונית, זה בקושי מורגש כאן. סע שעתיים ומשהו צפונה לרמת הגולן, בצד שני, כאוס מוחלט. אנחנו כמעט שלא סופגים, אנחנו בעין הסערה וכמעט שלא סופגים את הסערה. יש כאן. שלום, שאלה למתי. אתה כתבת את הספר באנגלית, נכון? ואז הוא תורגם לעברית, ורציתי לשאול קודם כל איך, דיברת מקודם על השפה הזאת שמדברים בתוך לבנון, איך מעבירים את זה בכלל לאנגלית, והאם אתה לא מפחד מגוגל טרנסלייט, כאילו, לעברית בסוף? נכון, הספר נכתב באנגלית, שפת האם שלי, הוא תורגם על ידי מתרגמת מאוד מוכשרת שיושבת פה, אני לא יודע, היא רוצה שאני אצביע עליה, אני פה. במלאכת תרגום מורכבת, כי השפה הוא על חיילים ישראלים, ולהעביר את זה חזרה לעברית זה היה מאתגר. השפה הצהלית בעיניי מרתקת. זאת אומרת, איך אתה בתור חייל מסתיר את הדברים שאתה מדבר עליהם? כי אתה לא יכול בתור ילד בן 18 או בן 39 להגיד, החבר שלי מת. בואו תיקחו אותו. אתה לא יכול להגיד את זה. אתה צריך להסתיר את זה עם שפה אחרת שמרחיקה את החוויות האלה ממך. וכל צבא עושה את זה, ואיך הצבא עושה את זה, זה אומר משהו על הצבא ועל החברה ששולחת את אותו צבא. אז כתבתי כתבה שנה שעברה, כתבה שעשתה השוואה בין השפות של הצבא האמריקאי, הבריטי, הישראלי והקנדי. סתם דוגמה, כשיש הרוג אמריקאי, שצריך לפנות אותו, החיילים דווחים שיש להם גיבור, we have a hero, hero, ככה קוראים לחייל המת בקשר, שזה אומר משהו על החברה האמריקאית. דיברתי עם קצין בריטי ששירת באפגניסטן, הבריטים מדווחים בשפה מאוד טכנית, אז לכל חייל יש קוד, זה הראשי תיבות של השם שלו, וארבעת הספרות, ארבע הספרות הראשונות של המספר האישי שלו, אז אם, לא יודע, מישהו נפצע, אתה אומר, TC4138 is T1, T1 זה פצוע. זאת אומרת, זה משהו טכני לגמרי, לא קרה פה משהו אנושי, לא הייתה פה טרגדיה אנושית, אתה לא אומר תום איבד את הרגליים. בסך הכל, TC123 more, אז אתה צריך להרחיק את זה ממך. ואני בספר באנגלית דיברתי על זה, ודווקא הייתה הרבה התעניינות בזה. אנשים, לספר באנגלית קוראים pumpkin flowers, פרחי דלת. בגלל השמות הבוטניים של המוצבים, והקוד החקלאי כמעט של השפה שמסתירה את מה שאתה צריך לתאר בצבא. זה נושא מאוד מעניין, ודווקא נהניתי לכתוב את זה באנגלית. כשאתה כותב באנגלית על המקום הזה, אתה חייב לקחת כמה צעדים אחורה.
כי אנשים לא מבינים על מה אתה מדבר. ודווקא כשאתה לוקח כמה צעדים אחורה, אתה לומד כל מיני דברים על המקום הזה. ועל השפה לא חשבתי קודם, עד שנאלצתי לתרגם את זה. למה? אני אומר, יש לנו פרח, צריך דרדר, בדלת. זה נורא מוזר, ואם אתה היית חייל בלבנון, זה פשוט מובן מאליו. למה זה ככה? מה השורשים של השפה הזאת? למה דווקא הצבא הישראלי משתמש בשפה הזאת? אין עוד צבא שמשתמש בשפה כזאת. בטירונות הסבירו שזה כדי שהאויב לא יבין, אבל אין אויב שלא מבין. זה הכל בוויקיפדיה, הנדבר. אז זה לא קוד בכלל. זה לא קוד סודי. זה שפה. האויב מבין את זה לגמרי. זה פשוט שפה אחרת, כי אתה לא יכול להגיד את הדברים האלה. כנראה שזה קשור לשורשים החקלאים של הצבא. לפלמח, באמת, לרצון הישראלי, לא, אנחנו נלחמים כי אנחנו צריכים, ואנחנו לא אמורים לאהוב את זה. כשהיו שואלים את משה דיין מה המקצוע שלו, הוא היה אומר חקלאי. וגונב עתיקות, אבל זה סיפור. זה היה תחביב. הוא היה חייל כל חייו, אבל הוא ידע שאתה לא אמור להיות חייל. אמור להיות חקלאי. אז היינו בדלעת ודיווחנו על פרחים. כי כנראה רצינו לדבר על פרחים ולא לתאר באמת את הדברים שראינו. יש פה שאלה משורה ראשונה? שומעים? דבר ראשון, לפני השאלה רציתי להגיד שהספר מאוד דיבר אליי בתור אחות לבן גילך שהיה באותן שנים באזור הזה וכולנו במשפחה קראנו אותו בשתי השפות. ובאמת... הוא יצא גם בסינית השבוע, אז... הספר מחולק לחלקים, ואחד החלקים הוא מנקודת מבט של חייל. ורציתי לשאול אותך למה דווקא הוא, ואם אתה יכול לספר על התהליך של המפגש עם המשפחות ועם הסיפור הזה, שזה בטח משהו מאוד קשה וטעון, כן. וקשה להתרחק, וצריך להתרחק מקצועית כדי לכתוב דבר כזה. כן, תודה על השאלה. הספר מתאר סדרה של אירועים בדלעת שהתחילה ב-1994. אני הדגל. אני הגעתי לדלעת ב-97. אז אני התגייסתי ב-97. לדלעת הגענו בתחילת 98. אז אני הייתי חייב דרך לספר את הסיפור כמה שנים קודם. אז חיפשתי חייל שהיה שם. וגיליתי חייל, חייל בשם אבי אופנר. שהיה בפלחה הנחל וכתב מכתבים מאוד מיוחדים מדלעת, הוא היה חייל לא טוב, הוא היה אנטי-ממסדי ולא אהב את הצבא, הוא היה מאוד חכם, הוא היה חכם מדי, הוא היה ציני, והיה לו מאוד קשה לקבל את המשמעת הצבאית, ודרך העיניים שלו אני מתאר את השנים הראשונות במוצב, אני חושב שכמה דברים משכו אותי אליו, הוא היה יותר חכם ממני באותה תקופה. זאת אומרת, אני הייתי חייל טוב, תבינו מזה מה שאתם רוצים. לא שאני מצטער על זה, אבל הוא כבר ראה מעבר. הוא עמד כמה קילומטרים מעצמו וראה את כל הדבר הזה, וזה מאוד, זה לא הקל עליו. מה שאהבתי בדמות שלו זה לדעתי אולי המסר שאני מנסה ככה להעביר בספר הזה שיש גבורה בסיפור הזה של לבנון. מה הגבורה שם? כמו שאמרתי, זה לא גבורה קלאסית, קצת קשה לראות אותה. אבי אופנר לא רצה להיות שם, הוא לא רצה להיות בצבא, הוא רצה להיות באירלנד. הוא עשה 4 קווים במוצב דלעת, שזה מאוד חריג. הם גילו לו באיזשהו שלב בעיה בחוליות של הגב, והניחו לו פטור על השולחן, והוא לא לקח את זה. הוא לא לקח את הפטור, הוא חזר לדלעת. אני לא אגלה את הסוף, אבל הוא חזר לדלעת. סיפור אחר שהוא, גם בשבילי, זה הסיפורים שהם קרובים לליבי, גם מישהו שיושב בחדר, אבל אני לא אביך אותו, קצין, חייל שיצא לקורס קצינים. בתחילת 97, זמן מאוד קצר אחרי היציאה שלו לקורס הקצינים, הצוות שלו שהוא השאיר מאחורה בעורב נחל, עלה על מסוק ללבנון וכולם מתו. והוא היחיד שנשאר, קשה לי לדבר על זה. הוא עשה סיבוב בלוויות, חזר לקורס קצינים, פתח מחזור של טירונים, שזה אני והחברים שלי, וחזר איתנו ללבנון, לאותו מקום. עכשיו,
זה לא מאיר הר ציון, כמו שאמרתי, אבל זה, זאת גבורה אמיתית. הייתה גבורה אמיתית בתקופה הזאת, והיא מתפספסת בגלל, גם בגלל העיסוק אולי האסטרטגי, גם בגלל הסיפור הזה של בזבוז וחוסר תוחלת, גם בגלל היחס לחיילים כאל תינוקות או קורבנות. זה לא הסיפור. באמת הסיפור הזה אני מנסה להעביר בספר, דרך הסיפור של אבי ודרך סיפורים אחרים. שאלה אחרונה, טוב. היי מתי, בחזרה למהדורה המקורית באנגלית, הספר הרי זכה להצלחה ולביקורות נהדרות וכו'. ואני תוהה, מה בספר, כמובן שהוא מדבר פה לקהל הישראלי, אבל מה בספר אתה חושב כל כך משך את הקורא האמריקאי או הקנדי, הבריטי, בייחוד בזמנים שישראל היא לא בדיוק המקום האהוב על הרבה אנשים בחו"ל? גם אני שאלתי את השאלה הזאת, יש כמה דברים לדעתי. יש שאלה שעלתה אגב, תוך כדי העבודה שלי מול המתרגמת הסינית. זאת אומרת, עבדתי מתרגמת סינית על הספר הזה, הייתי צריך להסביר לה מה זה חדה בחימוש, החיילים בחדר, הייתי צריך להסביר את זה, חדר ביטחון של חבר'ה שעובדים עם המכונות שלהם, לא משנה, מה מעניין סינים בסיפור הזה? זאת אומרת, בארץ לא יודעים מה זה מוצב דלעת, אז בסין, והבנתי ממנה שהם מתחברים לסיפור האוניברסלי של אנשים צעירים שהולכים למלחמה. והסיפור של דלעת ולבנון, חלק לדעתי בכלל לא יודעים מה זה ישראל ואיפה זה. פגשתי אנשים בסין שלא שמעו על ישראל. אבל יש פה כנראה סיפור שהוא אוניברסלי, וזה בכוונה. זה סין. בארצות הברית היו כמה ביקורות מאוד מעניינות על זה. הביקורת שאני הכי אהבתי, ועמוס הזכיר את זה במשהו שהוא כתב, דווקא התפרסם באיזה בלוג לא מאוד מוכר, כתב אותו קצין אמריקאי ששירת בעיראק ואפגניסטן, ואמר שהספר הזה הוא הספר הכי טוב שנכתב על מלחמת עיראק. הוא קרא את זה כמשל על מלחמת עיראק. הטענה שלי בספר היא שהמלחמה בלבנון, שאנחנו בכלל לא קראנו למלחמה, ואין לה אות ואין לה שם, והיא נשכחה לגמרי, בעצם הייתה המלחמה הראשונה של המאה ה-21. אם אתה מחפש את שורשי המלחמה המודרנית, המלחמות שאנחנו ראינו בעיראק ואפגניסטן, תמצא אותם ברצועת הביטחון בלבנון. מטעני צד, וידאו, אידיאולוגיה איסלאמית קיצונית, ארגונים, לא מדינות, שפועלים בתוך מדינות מפורקות. המעבדה של המלחמה הזאת הייתה ברצועת הביטחון, ואנחנו, אני ועוד כמה חבר'ה שפה, אנחנו ראינו את זה במקרה, כאנשים מאוד צעירים שלא הבנו מה אנחנו רואים. אז כשהאמריקאים קוראים את הספר, הם רואים את החוויות שלהם דרך הסיפור. היו לי שיחות מרתקות עם בוגרי צבא מארצות הברית, דיברתי עם מישהו שהוא מיחידת סילוק הפצצות של הצבא האמריקאי, ששירת הרבה זמן בעיראק, והוא התחבר לגמרי לסיפור של המטענים. הייתה לנו שיחה שלמה על מטענים, כי את המטענים ששכללו אנשי חיזבאללה בלבנון, כן, האמריקאים בקשו בעיראק, בחלק מהזמן הם הופעלו על ידי מיליציות שיעיות שאומנו על ידי חיזבאללה. החוויות דומות והמלחמות קשורות, ולדעתי זה מסביר חלק מההתעניינות שם. טוב, מסמנים לנו שאנחנו צריכים לסיים, אז אני מתנצלת בפני כל מי שלא הספיק לשאול. תודה רבה על ההקשבה, אני מקווה שהצלחנו לעניין, וכמובן מי שמעוניין, יש דוכן שאפשר לרכוש ספרים בחוץ. תודה. תודה רבה.